תשמע, הדברים השתנו בעולם. כל הציבור בארץ, בכלל בעולם, בכל המדינות, יש נטייה ימינה. בסופו של יום אני רוצה להגיד לך, רע לי, לי רע, אני מרגיש רע, אני הולך לישון רע, יש לי מצב רוח על הפנים. כל הסיפור מה שקורה במדינה הזאת. שלום, באתי לעשות עוד כתבה. מה המצב? בסדר גמור. בינתיים אין פה עצב, כן? המדינה עדיין... תלוי את מי שאני שואל. אוקיי, הבנתי. מרץ התרסקה. לראשונה מאז שנוסדה, המפלגה לא תהיה בכנסת הבאה. לפני 3 חודשים היינו כאן, בקיבוץ נחשון, אחרי שבבחירות הקודמות, כמעט כל בן אדם שני הצביע למרץ. הפעם, בבחירות האלה, היוצרות התהפכו, ומרבית האנשים הצביעו ליש עתיד. וחזרנו לכאן כדי לשאול האם הם מתחרטים על הבחירה הזאת, מי אשם במפלת השמאל, והאם זהו, צריך לסגור את הבסטה. בואו נראה. איך קוראים לך? קוראים לי קיש. נעים מאוד. למי הצבעת בבחירות האחרונות? אחש. למרץ. מרץ? כן. מאחרונים, מאחרונים. אני במקור ממפ"ם, אני משומר הצעיר. אנחנו היינו פרולטרים, רצינו, אתה רואה? יש פה... כן, כן, אי אפשר לפספס. ביקרתי אותו שם. מה אתה מרגיש? אני חושב שאנחנו נכנסים לתקופה מעניינת שהיא קצת מפחידה. אריאל שרון תבע את המשפט האלמותי, מה שרואים מפה לא רואים משם. אז אני מקווה שחלק ניכר מאלה שלטעמים מפחידים את השמאל, כשיגיעו למקום, הם לא טיפשים. איפה השמאל טעה? אתה רואה שמרץ לא עוברת, שהעבודה על 4 מנדטים גם בקושי עברה? השמאל נשאר בעמדות של פעם, שני עמים וכו' וכו', אבל לא עסק בלעזור לשים על הנס במקום ראשון את הסיפור של האנשים העובדים. ועם השנים נסע יותר ויותר מייצג למעמד ביניים. ואתה לא חושב שזה משהו עמוק יותר של הציבור הישראלי? הוא השתנה ועכשיו השמאל לא רלוונטי וזה יותר עכשיו מרכז. תשמע, זו תופעה עולמית, הימין הבלתי נסבל. החל מטראמפ, עבור בפוטין ובכל מדינות אירופה זה עושה ובדרום אמריקה, זה גל עולמי של... אחר, וצריך ללמוד לחיות איתו. אני אשאל את זה ביותר בבוטות. אתה לא חושב שמרץ סיימה את תפקידה ההיסטורי? לצערי, כן. רבותיי, חזון מצא אמת. תקשיב, בחופש דת ומצפון, מפלגת העבודה מבטיחה קבורה אזרחית. שזה מה שמעשו לשמאל, פחות או יותר. למי הצבעת בבחירות האחרונות? יש עתיד. אני סברתי שצריך לתת כוח למי שיש לו יותר כוח. מה מפריע לך במרץ? לא יודע, יותר מדי, איך אומרים, התעסקות עם העניין של הערבים, שזה יותר מדי קיצוני שמאלה. אתה מתכוון לערבי ישראל או לפלסטינים מעבר ל... לפלסטינים, ערבי ישראל אני איתם 100%. אני והם חברים טובים. מה מדאיג אותך? מטריד אותי העתיד. כל זמן שלא יהיה פה פתרון עם סכסוך עם הערבים, הפלסטינאים, לא יהיה שום פתרון, לא יהיה שום שקט, כלום. אני רואה את זה... לך, אני הייתי המון שנים כותב בפייסבוק, אני חייתי, עזבו אותי. מה, ויתרת? כן, והרואה חדשות, אני כמה שפחות. חלס, די, אי אפשר לשמוע את ה... שאומר, היום אמר מישהו משס, אם כל השמאלנים עזבו את הארץ, משבר הדיור ייפטר. איזה מין אמירה הזאת? נציג ציבור, עובד כנסת, אני משאין לו מזכורת, הוא יגיד לי שאני אלך מפה. למרות שאני לא שמאל, אני איפשהו שם באמצע. אז כל הסיפור הזה על הפנים. שלום. מה שלומך? מצוין. מה קורה? את זוכרת אותי? כשאני שומעת איך מדברים על ליכוד, אני אומרת, למה אני חי במדינה הזאת? למה יש כזה רוע? מה זה, שונאים את השמאלנים? מה זה שמאלנים? כאילו זה כללה לשמאלנים. מה את חושבת על תוצאות הבחירות? עצוב לי מאוד, אבל ידעתי שזה כך יהיה. באמת? כן. למה? תשמע, כל האנשים נסחפו אחרי בן גביר, סמוטריץ', וכל העם, הצד השני, רצו שינוי, אבל הם, אתה יודע, איך אומרים? הם רצו את ביבי, כי הם רגילים לביבי. צריך להגיד אולי, זה מה שהעם רוצה, ולא לא צריך עכשיו להסתכל על זה כמציאות שחורה, והלכה המדינה וכל הדברים האלה. המדינה לא הלכה ולא תלך, בשום אופן. אבל העם, העם הפשוט, שונא את הערבים, אז הם הלכו לצדו, והוא עלה במנדטים. ואני מאוד מקווה שבנימין נתניהו לא ייתן לו
לעשות שום דבר. אחרת, אוי ואבוי, אחרת רוב היהודים במדינת ישראל יעברו למדינות אחרות. אם יהיה משטר כמו שהוא רוצה, בן גביר וסמוטריץ', אין. אם תהיה מדינה דתית, מה פתאום? לא נחיה במדינה כזאת. אחרי שעברת לליכוד, נגיד דעות עכשיו כמו למשל של בן גביר. בן גביר הוא בשבילי היום יהודי. יהודי שאוהב את ארץ ישראל. אין לי איתו שום בעיה. תשמע, זה חתיכת מהפך הדבר הזה, ממפ"ם, לליכוד, בן גביר, זה... אני קראתי לזבר. את לא מסכימה איתו בכלל? לא. למה? מה לעשות? אני לא יודעת איך להגדיר את הדברים האלה. אני שונאת את הבן גביר הזה, שמה שהוא עושה, הוא עושה דברים איומים. כשעשינו את השיחה אז, הוא אמר שהוא הצביע שמאל כל החיים שלו, אבל הוא עבר לימין כי השמאל כבר מעצבן, השמאל כבר לא מטפל בעניינים. האדם הזה שאנחנו מדברים עליו, הוא בעצמו מחלה אחת גדולה. הוא צריך להגיד תודה שהוא חי בנחשון והקיבוץ עזר לו. נולדה לו אלו. אבל אולי זאת הבעיה ש... זאת הבעיה שלו, שהוא חושב שהוא מקופח. הוא כל כך ממורמר על החיים שלו. אבל יש הרבה אנשים שחושבים כמוהו, שהנה, את אומרת לי שיש כאן אלה שהצביעו לבן גביר. הם לא מדברים, הם שותקים. טוב, איתו טוב, תשתוק. אבל לא מדבר וגורם לשנאה. אבל למה משתיקים אותו? יכול להיות שזאת הבעיה, שאומרים משתיקים אותי כל הזמן. לא השתיק אותו עד שכבר עלה עד לכאן. אבנר, נעים מאוד. למי הצבעת בבחירות האחרונות? הצבעתי למרץ. וגם בקודמות? וגם בקודמות. אומרים שה-61-62 של ביבי זה הקיצוניים, זה בן גביר וסמוטריץ', אבל מהצד השני גם יש כאלה אפילו בשמאל שלא מתחברים לחדש, לטל. אני חושב שיש הרבה אמירות גם מצד מרץ וגם מצד מפלגות ערביות שמקלות עם הטרור. הרבה דברים בסיפור הפלסטיני שיש להם גם צד. אני כן חושב שצריך לעשות פעולות בשביל לפתור את הסכסוך הזה. אתה כמצביע שמאל, כמצביע מרץ, לא חושב שהשמאל הלך יותר מדי עם העניין הזה של לא נשב עם ביבי כי יש לו כתבי אישום? לא הלך מספיק. אתה צריך להיות יותר חריפים? אני לא חושב שאנשים אמרו בבירור את המצב. בן אדם עם כתבי אישום, שהוא גם נמצא במשפט וגם בניגוד עניינים, והוא כל יום מוכיח שהוא בניגוד עניינים והוא חושב על עצמו ועל המשפט שלו, אותי הוא מפחיד הרבה יותר מבן גביר. אתה לא חושב שעצם העובדה שהם לא עברו את אחוז החסימה זה אומר שהם, באופן רשמי אפילו, הם סיימו את תפקידם ההיסטורי? לא יודע. תפקידם ההיסטורי מתבטא בערכים. הערכים האלה נמצאים, אם לא אצלם, אצל מישהו אחר. אבל הציבור שהצביע להם, ואגב, יש ציבור שהיה מצביע להם, אבל הוא היה לו יותר חשוב להעיף את ביבי לפני הערכים עכשיו. אז הצביע לי, יש עתיד, הערכים האלה עדיין קיימים. הציור קודם בתוך הכנסת. רק טוב, רק טוב, לא יהיה נראה. כל זה אפשרי, זה עניין של בחירה.